גם אתם מרגישים שאתם רואים יותר ויותר משפיענים שמשווקים לכם דירות, אז זה לא במקרה. הקבלנים בשוק הנדל"ן פשוט נואשים, כי הישראלים לא יכולים לרכוש דירה, אז במקום להוריד מחירים, הדרך שלהם לנסות בכל זאת למסור לנו דירות, זה לפתות אותנו באמצעות הסטורי של הכוכבים הכי גדולים בארץ. לילה טוב, אמיר שואן. כן, אהלן בר, השוק מוצף בעשרות אלפי דירות, אבל המחירים משום מה לא יורדים. אז מה שהקבלנים עושים, הם סוחרים משפיעני רשת בשביל לפרסם את אותן דירות שלא נמכרות. סוג של קוד קופון לדירה. למה זה קורה? הנה כל הפרטים. Not again. 51 Park. New York? Herzliya. לאחרונה אנחנו רואים בקמפיינים של הנדל"ן פרצופים שאנחנו לא רגילים לראות. כוכבת הוליוודית לצד משפיעני רשת ומפרסמים מהשורה הראשונה. ואני חקרתי את ההזדמנות הזאת בתור משקיעה, אני עם כל הצוות שמסביבי. לפעמים נדמה שמנסים למכור לנו דירה, כמו שמנסים למכור לנו קרם פנים או שמפו. יש לך הון עצמי של 290,000 שקלים, את גברתי יכולה לקנות דירה חדשה. מגיעים ומציגים את הפרויקט כפרויקט נחשק, כמשפיענים, כמשהו שאנחנו מכירים אותו כחלק מההליך שיווקי. אתם נתתם לנו הנחת צלב בכל הלב. אבל ברמה השנייה הם כבר מציגים את זה כאיזושהי הוכחה שהם בעצמם קנו בפרויקט והם בעצמם בחרו להשקיע את הכסף שלהם בפרויקט, ולכן זו ההשקעה הכי נכונה שיש. יאללה, שכנעת. דרך יומן, למתי זה? זה לכל החיים. אבל מאחורי הפילטרים המושקעים מסתתרת פאניקה אמיתית. הסיבה למצב הזה היא נואשות של הקבלנים. שוק הנדל"ן מוצף. יש היום בישראל 84,000 דירות שלא נמכרו. היזם מביא כוכבת הוליוודית כזאת, או משפיענית ישראלית אחרת, או כוכב ישראלי. במקום להוריד את המחיר, הוא מביא אותם לקמפיינים ששווים עלות של דירה. תוריד את המחיר ותמכור. אני בטוח שזה יהיה יותר משפיע מאשר המשפיענים למיניהם. הקבלנים מדממים ריביות עתק לבנקים על הפרויקטים האלה. אבל משום מה, המחיר לא יורד. הסיבה לזה מתנקזת לשתי מילים. דוח אפס. דוח אפס הוא התנאי של הבנק לתת לקבלן כסף לבניית פרויקט. השמאי של הבנק קובע רף תחתון למחיר של כל דירה בפרויקט, ואם הקבלן מוריד את מחיר המחירון הרשמי מתחת לרף הזה, הבנק מיד עוצר לו את הברז ודורש את הכסף בחזרה. אבל מה האינטרס של הבנק לא להגיד בוא נניע את השוק ונוריד קצת את הרף התחתון של דוח האפס כדי להניע ולייצר מחירות? אין לו אינטרס. כרגע יש בצד אחד קבלן שהוא משלם את ההלוואות, הבנק מרוויח מזה, ואין לו שום סיבה לשנות את הרף הזה בהסכם. הבנקים והיזמים עושים יד אחת כדי למנוע את הורדת המחירים. ואני אגיד לך, כי הבנקים מרוויחים מזה מהריביות, כי המדינה מרוויחה מזה מהמיסים, ולכולם נוח שהמחירים נשארים גבוהים, ואף אחד לא מוריד את המחיר, והזוגות הצעירים לא יכולים לקנות דירה. הקבלנים פשוט כלואים. הם לא יכולים להוריד מחירים באופן רשמי, גם אם הם ממש נואשים למכור. וכשאי אפשר להוריד את המחיר הרשמי, חייבים למצוא מעקף. עכשיו, רק מי שיגיע דרך הלינק הזה בעצם לא יצטרך לשלם דמי הצטרפות בעלות של 17,000 שקלים. הקבלנים מחלקים הטבות מימון, הלוואות קבלן ומבצעי שלם 20% עכשיו והשאר באכלוס, רק כדי לטשטש את העלות האמיתית ולעקוף את הבנק. בסופו של דבר, זוג צעיר לא יוכל לעמוד לשלם את המשכנתה בעוד 3 או 4 שנים כשהדירה תהיה מוכנה, ולשלם את היתרה של ה-80% האלה. קוד קופון עם ריבית. טוב,